שלום, זה הבית שאני מדבר עליו, רחוב היקב מספר 2, כפי שאתם רואים. הקיר שנבנה עבור המועצה זה הקיר הזה פה, אני מצביע עליו, לכל האורך הקצה שם שאנחנו רואים. זה השטח הציבורי שנבנה ללא היתר, כל השטח הזה, והבית, או לפחות הבית, אנחנו רואים למעלה, הבית הזה, או לפחות בחלקו, הוא חלק מהשטח הציבורי. אני לא מדבר פה על הקיר הזה שנבנה, שזה היה בדיון בשנת 2005. הקיר הזה נבנה על ידי המועצה ואנחנו שילמנו עבורו. הוא היה בדיון, הם פשוט גבו גם את החלק של השכנים, הם פשוט טעו. אני לא התעסקתי עם זה, הייתי צריך לנסוע לחול ולא היה לי זמן להתעסק עם זה, ולכן מדובר על קיר אחר שגובל בשטח הציבורי. זה שני קירות שונים. מי עשה את הנזק הזה? אני עוד מעט אסביר. כדי להסביר מי עשה את הנזק אנחנו צריכים להסתכל פה. פה אנחנו רואים, פה בקטע הזה שהמסלעה יורדת עד לחלק התחתון. מפה אנחנו רואים סלע טבעי שהולך ומתמשך למעלה ועולה למעלה. זה השיפוע שאני מדבר עליו. וכמובן החלק השני של השיפוע מסתתר מאחורי המדרגות. את הסלע הטבעי הזה ואת כל הנזק הזה שאנחנו רואים, זה מעין תעלה שהם חפרו לאורך של כמעט 2 מטר שנמצא פה, כולל השיפוע הזה. מי שעשה את הנזק הזה זה היה המועצה, ועד עכשיו התסכול הוא שהם מתעלמים מהנזק שהם עשו. הם משחקים אותם שהם לא יודעים ולא שמעו, ולא, למרות כל המכתבים, יש לי בערך כאיזה 20 מכתבים לגבי הנזק שהם עשו. אנחנו עולים למעלה כרגע, אנחנו נתרכז שנייה אחת, דקה אחת בשני דברים. אחד, מה שאנחנו רואים פה זה עצי זית. אני שתלתי 6 עצי זית מוקפים באבנים, אפשר לראות את זה פה. כל הגודל של האבנים הוא בערך 30-40 סנטים, כפי שאתם רואים פה. גם פה אנחנו רואים את האבנים. אנחנו עלינו בשיפוע, השיפוע ממשיך לעלות עד שהוא מגיע לגובה האפס, שעוד רגע נגיע אליו, שהוא הגובה הנתון. מיד נגיע אליו. אנחנו נמצאים כרגע מאחורי הבית, בערך בגובה 0-0 או האפס הנתון, הגובה שעליו בונים את הבית. מה שאנחנו רואים פה, לכל אורך הבתים אנחנו רואים גבעה, הר. ההר הזה למעשה נקטע בקטע הזה על מנת לבנות את החלק הזה, את כל המערכת הזאת שאנחנו רואים פה. זה המועצה בנתה. אנחנו רואים פה צינור ביוב. אני משער שזה המועצה בנתה, הם טוענים שזה לא הם. אנחנו נמשיך הלאה עוד שנייה אחת, וזה כמובן החלק הציבורי. ההר שאנחנו רואים פה פשוט נקטע, ההר התמשך לכל האורך לפה, זאת אומרת גם מסביב הוא נמשך. החלק הזה שאנחנו רואים מאחורי המחסן למעשה היה חלק מההר. ההר נמשך והתרומם לגובה וירד כלפי מטה לכיוון הכביש שאנחנו רואים. הם פשוט חתכו את ההר, הורידו את מפלס הקרקע, וזאת הייתה הבעיה. למה הם עשו את זה? כמו שאמרתי, שזה הבית הזה כנראה שאין לו, הוא לא בנה או לא תכננו אותו כפי שצריך, ולכן לא היה להם מפלט לביוב, ואז הם החליטו פשוט לחתוך פה, להיכנס, לגרום נזק למגרש שלי, כן, ולהתחבר לביוב ברחוב ההוא למטה. למה? כי שם למעלה לא היה להם אפשרות להתחבר לביוב, משום שאי אפשר לחבר לביוב ברחוב שעולה למעלה, אלא אך ורק בירידה, מבחינת גרביטציה, הרי אין אפשרות אחרת. מה שאנחנו רואים פה למטה זה בולענים, כתוצאה מהתעלה שהם חפרו על מנת לחבר את מערכת הביוב הזה לצורך בניית כל
בפרויקט הזה היה צריך כמובן להביא כלים הנדסיים, לחפור פה תעלה ברוחב שאני לא יודע כמה, אבל אני משער של לפחות 2 עד 3 מטר, אני משער ברוחב, ואת זה הם עשו בדיוק פה בקטע הזה. כמו שאתם רואים פה התעלה כנראה נחפרה מפה, מהקיר, איפה שאנחנו רואים את המרצפות עד לאורך הקיר שנמצא שמה, ופשוט חפרו והשאירו את השטח בערך כמטר, מטר וחצי מתחת לגובה 0-0 שזה פה, שאיפה שאנחנו עומדים עליו. איפה אנחנו יודעים שזה הגובה 0-0? בדרך כלל בונים לפי הגובה הנתון את הביוב, וכפי שאתם רואים זה ביוב שלי וזה ביוב שבנתה המועצה. אנחנו נמשיך הלאה ונסביר בדיוק למה ומה. פה אנחנו רואים עוד שוחה אחת. השוחה אנחנו רואים שהיא די גבוהה, היא נמצאת ממש בגובה 0-0 ולא מתחת. זאת אומרת, אני הייתי צריך את כל השטח הזה על מנת להתחבר לביוב. הם היו חייבים להגביה חזרה את הנזק שהם עשו קודם. יש לי תמונות ואפשר לראות בדיוק איך שזה היה כפי שהם השאירו את זה. פה אנחנו רואים שאני ממש גם כן בשוחה הזאת, אנחנו רואים את הצינור עוד פעם מתנתק. כשאני חיברתי בשנת 2006 אני חיברתי את המערכת הביוב. אני אסתכל עוד פעם, זה הכל רשום אצלי. שמנו פה אדמה, ולמחרת הגשם הראשון הכל פשוט ברח. המערכת הזאת, הביוב, השוחה ברחה עד לפה, הצינור ניתק, לכן גם שתלתי את העצים. כמו שאמרתי, העצים האלה נשתלו על מנת, מאחורי זה ולא מקום אחר, על מנת גם למנוע ירידת השטח. פה הצינור חשוף, אני ארים את זה. מה שאנחנו רואים פה, אנחנו רואים ירידה. מפה הוצאתי את האבנים, היו פה אבנים, כמו שראינו את האבנים שם, פשוט, ושמתי פה חול. פה כל זה נוצר עוד פעם בולען. למה דווקא הבולענים הכי גדולים, הבורות הכי גדולים נוצרים פה? משום שהתעלה ממשיכה, שימו לב לאן, שם יש, אני אעשה פוקוס, שם יש מערכת ביוב של המועצה. אפשר לראות את זה. זאת אומרת שהם עשו שם עוד שוחה בתוך הגינה הזאת שהם בנו, על מנת לחבר את כל המערכת הזאת של הבית הזאת לביוב. הם פשוט חפרו פה, מילאו את הכל בסמרטוטים, בזבל, ודוגמה טובה לירידה של פני הקרקע עד היום היא יורדת. הנה תראו פה, אנחנו רואים את אחד האבנים פשוט שקוע בתוך הקרקע. זאת אומרת שהתעלה ממשיכה לשם ויש בריחה של חול תמידי. אני כל הזמן ממלא פה חול. אפשר לראות שזה לא החול השחור שאני הבאתי, אלא זה חול שרק לאחרונה שמנו את זה על מנת לסגור את החורים. כל האבנים האלה שקועות, כפי שאנחנו רואים. האבנים האלה היו מעל גובה פני הקרקע. הנה אפשר לראות אותם פה. אלה אבנים שהיו למעלה, ועצי זית פה ששתלתי. האבנים האלה כרגע שקועות, וגם בכלל כל הזה ממשיך לשקוע. יש לנו פה ירידת קרקע בערך של 50-60 סנטיר. נוסיף את האבנים, אז יש לנו פה ירידת קרקע של 80 סנטים, זאת אומרת, זה בין לבין, לא בכל מקום, כמובן שיש מקום יותר גדול. פה, כמו שאמרתי, אנחנו רואים שהמערכת הביוב הולכת להתנתק עוד פעם. מה שעוצר מבעדה זה כמובן העץ, כאשר העץ ממשיך לשקוע. פה אפשר לראות, בעץ השני אפשר לשקוע שגם העץ עצמו, השורש פשוט שקע בפנים. אנחנו פשוט נמצאים כבר באמצע העץ. העץ הזה, כששתלתי אותו, היה הרבה יותר גבוה. טוב, עכשיו שאנחנו מבינים מי עשה את כל הנזק הזה, והמועצה מתנערת, אז אם המועצה לא עשתה את הנזק הזה, אז אכן מי אכן עשה כן את הנזק הזה, ומי, אם הם עשו את הנזק, האם
הם צריכים לתקן את זה, כן או לא. תודה.